אנחנו באקשן. אקשן! פרק 4 בדרך שלי לחזור לשחק. וואו. היום החלטתי לעבור לספה, ספת הפסיכולוג, רועי יושב מולי, הוא הפסיכופילאטיס שלי, ולספר על הטראומות, טראומות שקרו לי בגיל בין 20 ל-30 בעולם המשחק. טראומה ראשונה. אני ישר זורק את הכל אליכם. רועי? ישר אני זורק. יאללה, בוא נראה אותך. אני מתמודד. כי אתה יודע למה, אני לא רוצה לחזור לטראומות, אני רוצה לחזור לשחק, אני לא רוצה לגעת עוד פעם במקומות שאני מרגיש חוסר ביטחון או טראומה. אבל אם לא תפתור את הטראומות, אחי... אני אחזור לאותו לופ. לא תוכל להתקדם. בדיוק, זה החיים, אם אנחנו לא פותרים את הטראומות שלנו, אנחנו לא יכולים להתקדם. אוקיי, אז הטראומה הראשונה, זה העניין הזה שאני בעצם הייתי גיי, או לא הייתי, אני עדיין גיי, אבל הייתי בארון, ולוהקתי לתפקידים של סטרייט. עכשיו, זה כאילו סבבה, כי זו תקופה אחרת, ומלא אנשים שיחקו תפקידים, ואתה שחקן, אתה אמור לשחק כאילו תפקידים מכל הסוגים, אתה לא אמור להיות כאילו, אם אתה משחק גיי, אתה לא חייב להיות גיי, ואם אתה סטרייט, אתה לא חייב להיות סטרייט, הכל טוב. אבל היה משהו במקום שלי עם עצמי, שההתמודדות שלי לא הייתה קלה עם זה. אני הייתי בארון, בחברים שלי ידעו, וקיבלתי תפקידים, בהתחלה קיבלתי תפקיד במסעית, ששיחקתי שם ארס מירוחם, כזה גבר, והיה לי ממש כיף עם זה, וקיבלתי מלא הצעות מבנות אחר כך שראו את זה, ואחר כך לוהקתי בעקבות המסעית, לוהקתי לאהבה מעבר לפינה, אוקיי? בתור הבן זוג של אגם רודברג. היא ליהקו איזה תפקיד ראשון, עד היום היא שווה, נכון? יפהפייה. כן. אתה מתלהב ממש. מה לעשות? יפה, אז תשים פה תמונה שלי ושלה ביחד. אתה בטוח שאתה רוצה את זה? כן, כן, גם אני חתיך, גם היא. לא, האמת שנראינו זוג יפה, צבעו לי את השיער לבלונד, כי היה שם גם אושרי כהן, אמרו שאנחנו דומים מדי, אז לי צבעו את השיער לבלונד, ואני הייתי הבן זוג שלה. האודישן האחרון שלי היה לפגוש אותה, מול העורך של התוכנית, היה חגי לוי, ולהתנשק איתה. נתנו לנו להתנשק כדי לראות התאמה. עכשיו, היא כל כך התרגשה, לדעתי זו הייתה הנשיקה הראשונה שלה. היא הייתה בת 16, ואני יודע לנשק. הייתי בן 23 או 4, והתנשקנו. התנשקנו, לא הייתה לי בעיה לנשק אותה, נשקתי אותה, נשיקה יפה כזאת, סקסית, התלהבו. מה? לא היה בעיה? היה לה בעיה, היא התרגשה והכל, אבל היא ידעה שזה חלק מהעניין של להיות שחקנית, היא נורא רצתה להיות שחקנית, זה היה תפקיד טלוויזיה הראשון שלה הגדול, היא לוהקה את תפקיד ראשי, היא רצתה את זה ביג טיים, ולדעתי גם הרגישה בנוח איתי. אוקיי, תמשיך. הרגישה בנוח איתי. ואז אני לקחתי, בעצם התנשקנו באודישן הזה, ואז לקחתי את התפקיד, הודיעו לי שהתקבלתי, שמחתי מאוד, זה טלנובלה יומית, היא הייתה בערוץ 2 כמעט כל אחר צהריים, זה היה ממש כאילו רצועת שידור קבועה כזאת, ונורא התלהבתי, אמרתי, תשמע, זה משנה חיים. ואוקיי, והתחילו הסצנות, ואני כזה משחק, ויוצאות סצנות ממש טובות, ואני מרוצה, ואני נהנה מהקאסט, יהודה לוי, אושרי כהן, מלא שחקנים, היה לי מאוד מאוד כיף לעבוד שם, וגם עם אגם היה חיבור ממש ממש טוב, ואז הגיעה סצנת סקס. לא מאמין לך. נשבע לך. באיזה גילאים הייתם? סצנת סקס. סצנת סקס ראשונה, היא ילדה בת 16-17 שמשחקת, אני גבר בן 24 אחרי צבא, ואנחנו אמורים לעשות סצנת סקס. עכשיו, מה זה סצנת סקס בטלנובלה? בואו, זה שוכבים ביחד במיטה, מכוסים בסמיכה, לבושים כמובן, אני בלי חולצה, והיא, או שהיא הייתה עם חזייה, או זה, אני לא זוכר, אנחנו נחפש את הסצנה, אולי תשים קטע ממנה. אני, אגב, מאוד מובך לראות את זה היום, אבל זה חלק מההתמודדות. מה לא נעשה של הרייטינג? לא, גם זה חלק מההתמודדות שלי פה, אין מה לעשות, כאילו, אני חלק מהעניין, זה לצפות בעצמי, זה לדבר על הטראומות שלי, זה לדעת, כאילו, אם אני חוזר לעולם הזה, אני חוזר אליו חזק, עם עמוד שדרה, עם ביטחון, ולא נופל במקומות האלה של החוסר טבעיות. והיא כל כך הייתה לחוצה מהסצנת סקס הזאת, שאני הרגשתי כאילו אני אנס. נשבע לך, כאילו אני אונס אותה. היא הייתה כל כך לחוצה, שזה הרס את הסצנה. וואו. זה הרס את הסצנה, יצאה סצנה לא טובה.
ולדעתי, אחרי זה, זה גרם לי לעזוב את האהבה מעבר לפינה. אני לא המשכתי שם בעונה אחת, כי לדעתי הסצנה הזאת עשתה כאילו קטע של אין ביניהם כימיה. משהו לא עבד. העזיבו אותך, לא אתה עזבת. חד משמעית. לדעתי, הודיעו לי שהתפקיד שלי נגמר, ובעקבות הסיפור הזה. וואו. ואני, אחרי זה הביאו לה מישהו שבאמת אנס אותה, היה איזה סיפור בעונה הראשונה, הביאו עוד מישהו כאילו שאנס אותה, ויש שם סיפור שלם וזה. לדעתי, הסצנה איתי הייתה כל כך גרועה, שגרמה להראות להם שאין כימיה. וזה גם חוסר טבעיות שלי, אני חושב משחק לא טוב שלי, אולי נלחצתי ממנה, אולי לא הייתי מספיק מוכן לזה, ומה שהיא שידרה לי, היה שם באמת הרגשה של חוסר כימיה. ואחר כך זה עלה לשידור, אחרי שכבר ידעתי שאני לא ממשיך בעונה הזאת, זה עלה לשידור, והתגובות היו מהממות, כאילו עפו עליי. למה לא המשכתם עם מעיין? למה לא היה כאילו התפקיד של רועי עוד יותר? כאילו היו אירועים כאלה, היה יחסי ציבור, פתאום כאילו צילמו אותנו ביחד, היה כאילו, היה הרבה יותר תשומת לב לתפקיד שלי, אחרי שזה עלה. אחרי שאני כאילו סיימתי כבר את הצילומים. וואו. כן, זה טראומה ראשונה. טראומה שנייה, שיחקתי עם זאב רווח במסעית, ואני הרצתי את זאב רווח כל השנים, מבחינתי הוא היה פסגת השחקנים, אהבתי את הסרטי בורקס שלו, אהבתי את התפקידי אופי שלו, באמת הרצתי את זאב רווח, אני חושב שאני מעריץ אותו עד היום, אבל לשחק איתו על הבמה היה דבר מאוד מאוד קשה, הוא היה מהשחקנים המבוגרים, המצליחים, הכוכבים, שלא מפרגנים לשחקנים צעירים, ויש מלא כאלה, אני יכול לספר מלא סיפורים כאלה, אני אספר על הסיפור האישי שלי. היום כשאני מאמן פילאטיס כבר 20 שנה, באה אליי מדריכה חדשה, אני מפרגן לה, אני נותן לה כלים, אני רוצה שהיא תצליח, אני כאילו נותן לה להעביר שיעורים, אני לא יושב לה על הראש, אני נותן לה את תשומת לב, אם מתאמנות שלי אומרות לי, וואי, איזה טובה היא, אני מפרגן לה, אני מרים לה. שחקנים לא יודעים לעשות את זה, המון אנשים מבוגרים נורא מפחדים על המקום שלהם, ועם זאב רווח, הוא העזיב איזה שחקן אחר, מההצגה שלו, והתקשר אליי ואמר לי, תשמע, אתה שיחקת איתי במסעית, אני רוצה שתבוא להופיע איתי על הבמה. אני שמחתי ממש, כי זאב רווח זה בדרך כלל כשהוא מעלה הצגה, זה הצגה מצליחה בטירוף. ובאמת רצנו עם ההצגה הזאת 1000 פעם, בנים גידלתי ורוממתי, אני משחק שם את הבן שלו שיוצא מהארון, אפרופו להיות גיי, אז כאילו היה תפקיד שהיה כאילו ממש התחברתי אליו, והיינו נוסעים בכל הארץ, גם בעולם, לעשות את ההצגה הזאת, חבורה של שחקנים, כשבעצם אתה נתון כל הזמן לקפריזות של הכוכב הגדול. לעצבים שלו, אם יש מחירות, אין מחירות, אם ההצגה עובדת, לא עובדת, אם התפקיד שלך עובד, לא עובד, אם הכימיה טובה, לא טובה. הוא מאוד אהב אותי, היה בינינו חיבור מאוד טוב, אבל כשהיו עצבים, הם היו יוצאים עליי על הבמה. זאת אומרת, אם לצורך העניין יש סצנה שהוא כועס עליי, הוא היה כועס יותר. אם יש סצנה שהוא תופס אותי, הוא היה מחזיק יותר חזק. היית ממש מרגיש את העצבים איתו. נו, וזה טוב, מה? להוסיף את אני לא יודע, אם אתה הרגש למשחק. אם אתה יורד מההצגה, כשאתה מרגיש שהפרטנר שלך כועס עליך, ברמה אישית, זה לא, אני לא יודע כמה זה טוב. אם אתה יורד עם סימנים כחולים בגב, אני לא יודע כמה זה טוב. יום אחד באחת ההצגות דפק לי מכה עם שתי הידיים שלו, על הגב, אני חשבתי שאני שיתוק, מת. זה היה בתיאטרון ירושלים, ירדתי למטה, יצאנו להפסקה של ההצגה, אמרתי לו, תקשיב, אני לא עולה לחלק השני, אני לא עולה, אתה הרבצת לי על הבמה. הוא נפטר, זיכרונו לברכה, באמת, אני לא רוצה ללכלך, אבל זה היה התמודדויות, ממש. אבל אני רוצה לספר על סיפור אחר שקרה לנו כשהגענו למיימי, עשינו סיבוב בארצות הברית בקהילויות יהודיות, ובערוץ הישראלי של האמריקאים הופיעה הסדרה פיקאפ, ואני שיחקתי שם. והנהג שבא לאסוף אותנו מהשדה תעופה, נסענו עם ההצגה, הנהג שבא לאסוף אותנו אמר, זאבי, כפרה עליך, זאב רווח, אנחנו אוהבים אותך, טטטטטטטטט, נכנסנו לבן, התלהב, הוא אומר לו, נו, איך נמכרו הכרטיסים, באים קהל וזה, אז הוא אומר לו, אל תשאל, האולם יהיה מפוצץ, ההצגה תהיה להיט, כל הישראלים מחכים לכם. אז הוא אומר לו, לכם? אז הוא אומר לו, כן, כן, שלא תחשוב, יש מאחורה עוד כוכב. אז הוא אומר לו, מי?
אז הוא אומר לו, מעיין, הוא משחק פה בפיקאפ, הבנות פה מעריצות אותו, הם קונים כרטיסים גם בשבילו. תקשיב, באותו רגע הלך לי הטיול. הבן אדם שנא אותי ברמה שכאילו הוא לא יכל לסבול את הרעיון שלא באים רק בשביל זאב רווח. שמעיין בכלל מכירים אותו, יודעים מי זה הפישר הקטן, השחקן הקטן הזה? הוא שנא אותי, כל ההצגות היו שואה. הוא התעלל בי ברמות ממש, אני אומר לך, הוא עשה לי את המוות על הבמה. ובאיזשהו שלב, תשמע, אתה לא יכול גם לפתוח את זה מול מישהו כזה מבוגר מצליח, אתה לא יכול לפתוח את זה. באיזשהו שלב אמרתי, תקשיב, הטראומה חזקה מדי, אני מפסיק לעבוד עם ההצגה. ולמה בעצם לא פתחת את זה? כי פחדת שהוא ישרוף אותך בתעשייה בעצם? האמת שפתחתי את זה. כתבתי מכתב שהגיע אחר כך לגיא פינס, ואני פתחתי את זה, על דברים שנעשו לי. אני חושב שאני כזה הייתי פיון קטן, כאילו, מה אני כבר יכול לעשות לזאב רווח הגדול? גם לא רציתי לעשות שום דבר רע, פשוט לא רציתי לחוות כזה דבר על הבמה. ומבחינתי זה היה טראומה. אז זה טראומה 2. סך הכל, פגשתי אנשים טובים בדרך, לא רק אנשים שעשו לי טראומות, ואני מקווה שאני אפגוש אנשים עוד יותר טובים בדרך, ושיהיה לי כיף לחזור לשחק. אז תהיו איתי.